נושא ההרצאה היום הוא לנין כהוגה דעות, כמנהיג, והמורשה שהוא השאיר לתנועה המהפכנית. אישיות של לנין עוצבה בתנאים של רוסיה הצארית, שהייתה מדינה באותה תקופה, הכוונה היא בשלהי המאה ה-19, הייתה מדינה רוויית סתירות וניגודים חברתיים עמוקים מאוד, עם גם בעלת מסורת מהפכנית של הרבה מאוד מרידות עיקרים ומאבקים של עירוניים ואנשים משכילים נגד השלטון הצאר הרקוב שהתבסס על שלטונם של בעיקר של בעלי אחוזות. לנין נולד ב-1870 במשפחה של אנשים משכילים, ההורים שלו היו מורים, שהם היו גם בעלי רכוש מסוים, ולכן לנין בעצם זכה להשכלה, הוא למד משפטים, אבל הוא מעולם לא עבד כמשפטן, כי עוד בהיותו סטודנט הוא חיפש את הדרך לשינוי חברתי, והוא כבר אז, בשנות ה-20 המוקדמות של חייו, הוא מתוודה למורשה של קארל מרקס ופרידריך אנגלס. זאת אומרת, כשהוא בשנות ה-20 של חייו, זה כבר כשמרקס ואנגלס סיימו את תפקידם, אבל המורשה הכתובה קיימת. וכמובן הוא הושפע גם ממהפכנים ורדיקלים רוסיים שהיו ברוסיה עצמה, ביניהם פלחנוב שהיה מניח היסודות של המרקסיזם ברוסיה. ובכן, לנין בעצם כבר שבגיל צעיר מאוד הוא החליט מה הוא הולך לעשות בחייו, ולכן בעצם את כל חייו הוא הקדיש לעניין של המהפכה, לעניין של השינוי החברתי, ובזה הוא עסק. הוא עסק בזה בצד התיאורטי, כלומר הוא כתב הרבה מאוד, ועסק בזה בצד המעשי כמנהיג של מהפכה. ב-1897, כשהוא היה בן 27, הוא נידון לגלות, הייתה שיטה כזאת ברוסיה, דנו אותו לגלות בסיביר, וכשהוא בסיביר, בהיותו בן 27, הוא כותב את החיבור הגדול שלו, שזה התפתחות הקפיטליזם ברוסיה. מה שאומר שהוא בעצם התחיל את הפעילות שלו העיונית בתחום הכלכלי. הוא ניסה לבדוק האם ברוסיה יש קפיטליזם, ואם יש, איזה מין קפיטליזם יש ברוסיה. ובהסתמך על הרבה מאוד חומר סטטיסטי שהוא השיג, ובעיקר לגבי ההתפתחות בכפר, כי צריך לזכור שבאותם שנים למעלה מ-80% מתושבי רוסיה הם עיקרים שחיים בכפר. לאחר שהוא חזר מהגלות בסיביר, הוא בעצם רוב שנותיו עד למהפכה ב-1917, הוא נמצא בחול כי הוא נרדף על ידי המשטרה החשאית שם, והוא נמצא בארצות שונות בחול, עוסק בכתיבה, עוסק בארגון, וקשור באופן הדוק עם האירועים ברוסיה עצמה. עכשיו לגבי התרומה לצד לצד העיוני שלו, ואחר כך אני אעסוק בצד היותר מעשי. קשר לצד העיוני שלו. ובכן, כפי שציינתי, לנין לא ממציא או לא
סולל דרך חדשה במובן הזאת, במובן הזה שהוא נשען על ההישגים ועל הניתוחים שעשו לפניו מרקס, אנגלס ואנשים כותבים וחוקרים אחרים בתחום הכלכלי-חברתי. ומבחינה זאת הוא תמיד ראה את עצמו כמרקסיסט, כיורש, כממשיך של מרקס. יחד עם זה, הוא חי כבר בתנאים חדשים. הוא חי בתנאים חדשים, והוא היה צריך לתת תשובות למציאות משתנה. והגדולה בעצם, הוא המבחן הגדול של מרקסיסט, שלנין עמד בו לדעתי בהצלחה, זה היכולת לקחת תיאוריה שחוברה בתקופה מסוימת, בתנאים מסוימים, ולנסות לבדוק איך היא עובדת בתנאים שלנו ומה המשמעות שלה. כלומר, להשתמש בתיאוריה ככלי מחקר, ככלי ניתוח, ככלי הבנה, לא כאיזושהי דוגמה שצריך פשוט לשנן אותה. ולכן לנין לא עוסק בשינוי, ושום מרקסיסט שמכבד את עצמו לא אמור לעסוק בשינון. הוא אמור לעסוק בפיתוח התיאוריה, בהתחשב בנסיבות, בתנאים שהשתנו. ובכן, אני אביא כמה דוגמאות, מה זה נקרא, מה המשמעות שהוא לקח ופיתח. בהרצאה הראשונה סיפר לכם דוקטור יפתח גולדמן על התרומה של מרקס, על התפיסה של מרקס, ואני מניחה שהוא הזכיר את המניפסט. המניפסט הקומוניסטי הוא השם הרשמי שלו, המניפסט של המפלגה הקומוניסטית, חובר ב-1848, כלומר הוא חובר חצי מאה שנה לפני שלנין מתחיל לעסוק בעצם במרקסיזם. ובמניפסט מרקס בניתוח מעמיק ובחוש, אם אפשר לומר, נבואי, הוא לוקח את המציאות של תקופתו ואומר לאן אנחנו הולכים. בין היתר מרקס כותב, בעצם יש הרי במניפסט פרק אחד שהוא מנתח את המבנה של החברה הקפיטליסטית ואת המשמעות. אחרי זה הוא עוסק, רוב המניפסט עוסק בשאלה, אז מה עושים? שזאת הייתה השאלה, כי המניפסט היה בעצם מסמך שנועד להוות מצע של מפלגה. אז לכן רוב המניפסט באופן טבעי עוסק בשאלה, אז מה עושים? אבל בחלק הזה העיוני, שבסך הכל אנחנו מדברים על משהו פחות מעשרה עמודים, בין היתר מרקס מדבר על כך שהקפיטליזם הופך שיטה עולמית, ושבעצם שום אומה, שום עם לא יתחמקו מהקפיטליזם. כי הקפיטליזם מחפש ומוצא את הדרכים כדי להשתלט על העולם כולו, ולכן יש שם אמירות שאם קוראים אותן הן נראות ממש נבואיות בהתחשב בתנאים של היום, שבעצם הקפיטליזם ישתלט על העולם כולו והוא ינסה לשעבד לעצמו את כל העמים. עכשיו, לוקח לנין את התפיסה הזאת שאומרת של הקפיטליזם מעצם טבעו, מעצם אופיו, הוא משתדל להשתלט על עוד ועוד שטחים ועוד ועוד עמים כדי לנצל אותם. הוא לוקח את הרעיון הבסיסי הזה ובודק אותו בתנאים של סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20. הוא שואל את עצמו, מה קרה עם התהליך הזה? לאן הוא הגיע? בסוף המאה ה-19 התחילו פרסומים של אנשים, נאמר ביקורתיים, לגבי הקפיטליזם, שדיברו על כך שבעצם הקפיטליזם שמתיימר לדבר הרבה על תחרות, בעצם הוליד מונופולים, הוליד חברות ענק, שהן בעצם מחסלות עד כמה שהן יכולות את התחרות. ושהחברות האלה הן גם מהוות חוד החנית של ההשתלטות על העולם. ההתפתחות הזאת לא הייתה חדשה, כי הרי כבר עם
תקופת הגילויים, גילוי אמריקה וכולי, היו חברות גדולות שהשתלטו מטעם המעצמות ותקעו יתידות בכל מיני מקומות מטעם המעצמות. אבל בתקופה של סוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20 התחולל שינוי, כי התופעה הזאת הפכה להיות התופעה המכרעת בהתפתחות הזאת. והשאלה הייתה, מה המשמעות? האם קפיטליזם שיש בו מונופולים שונה מקפיטליזם שלא היו בו מונופולים, או שהיו בו מעט מונופולים, שלא היו כל כך חזקים? השאלה הזאת היא שאלה כלכלית חברתית, מעניינת, חשובה, אבל יש לה גם השלכות פוליטיות. כלומר, איך מתמודדים במציאות כזאת? אז כמובן, זאת לא הייתה המציאות של היום, שבה יש לנו כמעט בכל ענף 3, 4, 5, 6 חברות ששולטות בענף הזה עולמית. זאת אומרת, יש נגיד 5 חברות תרופות, ויש 7 חברות דלק, ויש כך וכך חברות תקשורת גדולות וכולי, מעטות מאוד ששולטות בעולם. בתקופת לנין זה עוד לא היה ברמה הזאת של הריכוז, אבל הכיוון היה. ואז הדוגמה שאני רוצה להביא לכם זה החיבור של לנין שקיים בעברית במהדורות ישנות של כל כתבי לנין, שזה נקרא החיבור של האימפריאליזם שלב עליון של הקפיטליזם. עכשיו, מה החשיבות של הניתוח הזה ומה הייתה בעצם התרומה של לנין? החשיבות של הניתוח הזה הייתה ביכולת לאפיין את התקופה שבה חי לנין, הוא כותב על התקופה שלו, בהתחשב בדרך החקירה המרקסיסטית, אבל בהתחשב במציאות החדשה. והחיבור הזה קיים בעברית, יש כתבים שהוציאה ספריית פועלים, לצערי מהדורות חדשות של החיבור הזה לא קיימות. החיבור הזה נכתב בעיצומה של מלחמת העולם הראשונה. מלחמת העולם הראשונה פורצת ב-1914, רוסיה מעורבת במלחמה, וב-1916 בעיצומה של המלחמה, לנין שנמצא, כפי שאמרתי, בגלות, כותב את הספר החשוב הזה. ובכן, מה הוא מאפיין את האימפריאליזם? רק בתמצית העניין, מי שיש לו פנאי, כדאי לקרוא. הדבר הראשון, הוא דיבר על העוצמה חסרת התקדים של המונופולים, נכון לתקופתו, היום היינו אומרים עוד יותר. כלומר, שבעצם הריכוז של ההון הגיע למדרגה חדשה, שבה בעצם החברות מסוימות בתחומי ארץ אחת וגם בתחום העולמי יכולות להכתיב מחירים ויכולות לסלק מתחרים. והעוצמה הזאת פירושה שגם העוצמה של החברות האלה גדולה מאוד, כמובן מול השלטון הפוליטי, הן יכולות להכתיב גם מדיניות. הדבר השני שהוא דיבר זה שהמונופולים האלה בעצם הופכים להיות הכוח הדוחף של המדינות, ולכן בעצם המדינות עסוקות בלחלק את העולם ביניהם. חלוקת העולם לא התחילה אז, התחילה מוקדם יותר במאה ה-19, אבל בתקופת לנין, לנין אומר חלוקת העולם הוא שלמה. כלומר, אין יותר עוד חלקים בעולם שלא שייכים לאיזושהי מעצמה, הכוונה היא למעצמות האירופיות, כאשר ארצות הברית באותה תקופה עדיין לא הקימה על עצמה מושבות בסגנון של אנגליה, בריטניה, צרפת וכו'. עכשיו, מה בעצם המסקנה? המסקנה שלו היא שמאחר שהמעצמות האימפריאליסטיות, המעצמות שבהן קיימים המונופולים הגדולים, גמרו לחלק את העולם ביניהם. כלומר, הספר נכתב ב-1916, ב-1917 הצבא הבריטי נכנס לפלסטינה,
ובתיאום עם צרפת, הם מחלקים ביניהם את המזרח התיכון. איזה חלקים מהמזרח התיכון יהיו בשליטת בריטניה, ואיזה חלקים יהיו בשליטת צרפת. וזה קורה ב-1917, כי לפני כן הייתה פה אימפריה אחרת, האימפריה האוטומנית, והם עוד לא הספיקו לכבוש. אבל הם מהר מאוד, כמובן, בקלות משתלטים, כשהאימפריה האוטומנית נמצאת בצד המפסיד של מלחמת העולם הראשונה. ובכן, חלוקת העולם, הוא אומר, הוא שלמה, ובעצם עכשיו מתנהלות מלחמות על חלוקה מחדש של העולם. כלומר, עיקר המלחמות ההם על כך איזו מעצמה שמאחוריה עומדים המונופולים שלה, תצליח לחטוף ממעצמה אחרת את השליטה. ומבחינה זאת הוא מנתח את מלחמת העולם הראשונה כמלחמה כזאת של מעצמות על השליטה. שגרמניה שהגיעה מאוחר ולא הספיקה לחטוף את החלקים האלה, היא בעצם יוזמת את המלחמה. וכמובן לני לא יכול היה לדעת שכחלוף 30 שנה גרמניה תיזום עוד מלחמה, כי גם את מלחמת העולם הראשונה היא הפסידה, אז היא ניסתה לפצות את עצמה במלחמת העולם השנייה. עכשיו, אומר לנין, אם ככה, העולם, מעבר לחלוקה הבסיסית בין עובדים שכירים לבין בעלי הון, בורגנים, קפיטליסטים, החלוקה הבסיסית הזאת, בשלב שבו אליו הוא מתייחס, תחילת המאה ה-20, בשלב הזה הוא אומר, נוסף עוד ניגוד מאוד רציני ומאוד משמעותי, הניגוד בין המעצמות לבין העמים המשובדים, העמים שחיים בקולוניות, העמים שנשלטים על ידי אותן מעצמות. ומכאן שבעצם הוא חוזה שבמקביל למאבקים שימשכו של עובדים שכירים, ראו שביתת המורים שהסתיימה עכשיו, במקביל למאבקים האלה יהיו מאבקים של עמים נגד השיעבוד שלהם. ושהמציאות העולמית תהיה מציאות שבה במקביל למאבקים הפנימיים בין עובדים למעבידים, בין הון לעבודה, במקביל למאבקים, באותו זמן יהיו גם מאבקים בעלי אופי אחר, שהם יהיו מאבקים לאומיים, והם יהיו בקנה מידה גדול. לנין בתקופה שלו עדיין רוב העולם הוא נמצא במצב של תלות ושליטה, של קולוניות, כלומר של מושבות בתרגום לעברית. והוא כמובן לא ידע בדיוק איך העמים השתחררו. השלב שבו עמי הקולוניות, רובם ככולם, זוכים להשיג את עצמאותם ולהשתחרר מהשלטון הצבאי והפוליטי הזר, זה קורה בעיקר אחרי מלחמת העולם השנייה. אבל כתהליך, לנין אמר, העולם נעשה עולם שבו יש גם מאבק רציני מאוד על השאלה של העצמאות הלאומית של עמי הקולוניות, ולכן בהמשך הוא, קודם לכן ובהמשך, הוא כותב הרבה ועוסק הרבה בעניין הלאומי, בעניין של הדיכוי הלאומי. במציאות הישראלית, אם ניקח את המורכבות שלנו, יש לנו מצד אחד המאבקים הפנימיים החברתיים, הזכרתי שביתת המורים, שביתת המרצים, בעיות של הפרטה ובעיות חברתיות אחרות, ובמקביל באותו זמן ישנה הבעיה של העם הפלסטיני שחי תחת כיבוש. ומבחינה זאת זו אותה סיטואציה, זאת אומרת מעצמה שולטת, מדינה שולטת, ועם נמצא תחת כיבוש. ואנחנו חיים בדיוק במציאות הזאת של המאבק הפלסטיני לעצמאות לאומית מול השליטה הישראלית, הקולוניאלית, המדכאת, ובמקביל יש לנו את המאבקים הפנימיים, מה שעושה את המציאות מאוד מאוד מורכבת ומסובכת. כי יכולים אנשים להסכים בנושא אחד ולא להסכים בנושא שני, כי הניתוח של שני הנושאים האלה הוא לא אוטומטית. זאת אומרת, אתה יכול להיות לתמוך במורים, אבל זה לא אומר שאתה תומך ביציאה מכל השטחים. ולהפך,
אתה יכול לתמוך ביציאה מכל השטחים, מסיבות כאלה ואחרות, ולהתנגד לשביתת המורים. כי זה, שני המישורים האלה הם לא זהים, הם מקבילים, יש בהם הרבה דברים משותפים, אבל הם לא זהים. הוא הדגיש בהקשר הזה שהדגש בקפיטליזם המודרני עובר להיות מייצוא סחורות ומגזל של אוצרות טבע, למרות שזה קיים, לבעיקר תנועת הון. בעיקר מה שעובר ממדינה למדינה זה הון. במציאות שלנו, שזה 100 שנה, 90 שנה, 100 שנה, לאחר שלני כותב את החיבורים האלה שלו, בעיקר את האימפריאליזם של אבליון, אנחנו נמצאים במצב שבו מדי יום מחליפים ידיים משהו כמו 1,500 מיליארד דולר. עוברים מפה לשם ומשם לפה. גם בדיווחים על הבורסה הישראלית אתם תמיד שומעים על מיליונים ומיליארדים, אבל בקנה מידה עולמי אנחנו נמצאים בעידן שבו העולם כולו מוקף כסף שמתרוצץ בניסיון נואש להרוויח משהו ולהשיג את הרווח הגדול יותר. המצב הזה של ההון האדיר הזה שמסתובב בעולם, לנין תפס אותו כבר, כפי שאמרתי, בתחילת המאה ה-20, עוד לפני שהתופעה הייתה כל כך נפוצה. כלומר, ניתוח אחד בסיסי שעושה לנין, ושהתרומה שלו הייתה מאוד חשובה ונשארה חשובה, זה הבנת השינויים שחלים בתוך הקפיטליזם ושמולידים ניגודים חדשים ובעיות חדשות ותחומי מאבק חדשים. הדבר הזה מלמד שכשאתה משתמש במתוד המרקסיסטי, אתה אמור כל הזמן להסתכל במציאות ולראות איך המציאות משתנה. אבל מכאן לנין הלך והסיק עוד כמה מסקנות חשובות מאוד. כמובן, הזכרתי קודם שהוא ניתח את המציאות ברוסיה, זאת הייתה העבודה הראשונה שלו, להבין מה זאת החברה הרוסית. והזכרתי את העניין של האימפריאליזם של אבליון. עכשיו, איך הוא חיבר את הדברים האלה? כי השאלה הייתה, מה עושים? והאם יש תנאים לשינוי חברתי רדיקלי? בתקופת מרקס, כלומר אנחנו מדברים על מחצית המאה ה-19, התפיסה שהוביל מרקס ואנגלס אמרה ככה, אם הפועלים, העובדים השכירים, הפועלים, הם צריכים להיות מובילי השינוי החברתי, כי הפועלים הם המעמד חסר הרכוש, חסר הקניין, המעמד שבניצול שלו בעצם ההון מתעשר, ושהמגמה היא שיהיו יותר ויותר עובדים שכירים ופחות ופחות עצמאים, כלומר עיקרים, בעלי מלאכה וכו', ורוב העובדים בהדרגה יהיו שכירים, ויש אינטרס אובייקטיבי לפועלים לשחרר את עצמם, והדרך לשחרר את עצמם היא בעצם בחיסול, בביטול שיטת הניצול הזאת. מתוך התפיסה הזאת, בהתחשב בתנאים ששררו במחצית המאה ה-19, בעצם מרקס ואנגלס ציפו שהשינוי החברתי הרדיקלי יפרוץ במדינות המפותחות. כי אם נושאי השינוי הם הפועלים השכירים, פירוש הדבר שבמקום שיש הרבה פועלים שכירים, יש יותר סיכוי למהפכה, ומאחר שבארצות הקפיטליסטיות המפותחות, כלומר אירופה ובהמשך ארצות הברית, שם מספר הפועלים ומשקלם באוכלוסייה הולך וגדל במהירות, והמשקל שלהם הרבה יותר גבוה מאשר בעולם הקולוניאלי, ששם הרוב המכריע הם עיקרים. המסקנה המתבקשת, כפי שהם העריכו, זה שהמהפכה והשינוי החברתי יפרוץ בארצות המפותחות.
ארצות המפותחות, אנגליה, גרמניה, צרפת, אלה בער, זאת הייתה הציפייה מתוך הידע שהיה אז, מתוך ההבנה שהייתה אז. לכך צריך להוסיף שמרקס ואנגלס ומרקסיסטים אחרים הושפעו מאוד ממהפכות 1848, מה שמכונה אביב העמים, שהמהפכות האלה היו אירופיות. ודבר שני, הם הושפעו גם מהקומונה הפריזאית, שהיא בעצם ב-1870, היא יצרה, הייתה הניסיון הראשון לחולל משהו שדומה, נגיד, למהפכה של פועלים, לא בדיוק, אבל לפחות משהו דומה. לכן זאת הייתה הציפייה. עכשיו, לנין חי ופועל באופן מודע, זאת אומרת, בתחילת המאה ה-20, והוא צריך לענות לעצמו, קודם כל, על השאלה, האומנם זה עומד במבחן הזמן. האם התפיסה הזאת של מרקס ואנגלס, שמצפה שדווקא בארצות המפותחות תפרוץ המהפכה, יהיה השינוי הרדיקלי, האם זה מתאים לתנאים? וכאן לנין הכניס חידוש נוסף, הפעם בתפיסה של הניתוח של הכוחות הפוליטיים החברתיים, כאשר הוא בעצם באותה תקופה בערך, הוא מדבר על התנאים החדשים שנוצרים בתקופת האימפריאליזם. ב-1915, על רקע מלחמת העולם הראשונה, באחד החיבורים שלו, החיבור נקרא על סיסמת ארצות הברית של אירופה, הוא מדבר על כך שבעצם בתנאים של האימפריאליזם יכול שהשינוי החברתי יתחיל במקום שהוא החוליה החלשה בתוך המערכת העולמית הזאת, ולאו דווקא בחוליה שבה יש הכי הרבה פועלים. לתקופתו זאת הייתה חשיבה חדשה לגמרי. כי היא העמידה את השאלה לא רק אם יש תנאים חברתיים כלכליים, אם יש בשלות פנימית במובן הכלכלי, כלומר אם ההון מספיק מרוכז ואם יש מספיק עובדים שכירים ואם המשקל שלהם גדול מספיק באוכלוסייה ואם הם, יש להם איגודים מקצועיים מספיק חזקים ואם הם מספיק מאורגנים וכל מיני נושאים כאלה, אלא הוא העלה את האפשרות שבה בעצם המהפכה תפרוץ במקום שבו אולי אין הרבה פועלים יחסית לאוכלוסייה, אבל יש שם משבר פוליטי עמוק מאוד, והפועלים מצליחים למשוך לצידם את רוב האוכלוסייה, קרי את העיקרים. זאת הייתה לתקופתו חשיבה חדשה. כי מי שהלך באופן דוגמטי, זאת אומרת, בלי לנסות להבין את המציאות החדשה בעקבות מרקס, ישב וחיכה שמתי המהפכה תפרוץ באנגליה, מתי תפרוץ בגרמניה, מתי תפרוץ במקומות אחרים. הוא אומר, במציאות שהשתנתה, בתנאים של האימפריאליזם, יכולה להיות התפתחות אחרת, שבה בעצם המהפכה תפרוץ בחוליה חלשה. חוליה חלשה, זה אומר חוליה שבה יש סתירות חברתיות, פוליטיות עמוקות ביותר, שבה הבורגנות המקומית לא מצליחה לתת את התשובות ולא מצליחה למשוך אחריה את העיקרים, ולעומת זה הפועלים והארגונים הפוליטיים שלהם הם צריכים למשוך אחריהם את העיקרים. עכשיו, כמובן לנין כותב את הדברים האלה לא בגלל שהוא רק למד באופן תיאורטי, אלא הוא הסתמך על הניסיון של רוסיה. וכאן כמה מילים על הניסיון של רוסיה, של לנין כל הזמן מעכל אותו, מאבד אותו וכו'.
אמרתי שרוסיה הייתה ידועה כמדינה, אימפריה בעצם, שבה היו הרבה מרידות עיקרים, ובתקופה מאוחרת יחסית ביטלו ברוסיה את הצמיתות, את הצמיתנות, כלומר ביטלו את התלות האישית של העיקר בבעל האחוזה. ובמקביל היו גם הרבה מאוד מאבקים דמוקרטיים, כי השלטון של הצאר הצטיין בדיכוי בלתי רגיל של כל דעה דמוקרטית וליברלית, לא רק דעות רדיקליות חברתיות. רוסיה גם, כמו כל מעצמה מהסוג הזה, מסתבכת בלי סוף במלחמות. ב-1904 היא מסתבכת במלחמה עם יפן. כל מלחמה כזאת מחריפה את כל הסתירות הפנימיות. ב-1905 פורצת מהפכת 1905, המהפכה הגדולה הראשונה ברוסיה. מי שיצא לו לראות את הסרט אוניית הקרב פוטיומקין של אייזנשטיין, הוא מתאר את המהפכה הזאת של 1905. עכשיו, מהפכת 1905 היא מהפכה נגד שלטון הצאר, אבל במהפכה הזאת באים לידי ביטוי הכוחות הפוליטיים החברתיים שיש ברוסיה. ופתאום מסתבר שמי שמוביל את הקרבות, היו שם הרבה קרבות רחוב ממש, שמי שמוביל זה בעצם הפועלים שהיו מאורגנים בערים הגדולות, ושהפועלים האלה מצליחים לשכנע את החיילים או חלק מהחיילים להצטרף אליהם. עכשיו, החיילים הם עיקרים, רוב האוכלוסייה הם עיקרים, וגם החיילים הם עיקרים. והסרט הזה, אוניית הקרב פוטיומקין, מתאר את מה שקורה באוניית מלחמה, במלאכים שמצטרפים למהפכה. עכשיו, הניסיון הזה של 1905 יצר עוד כמה דברים. במקומות שהם הצליחו לסלק את הנציגים של שלטון הצאר, להעביר אליהם את הצבא, או יחידות מסוימות בצבא, במקומות האלה הוקמו ביוזמה מקומית, לא בהנחתה של שום ארגון ושום מפלגה, הקימו מה שהם כינו סובייטים, ובתרגום לעברית מועצות. אנחנו מכירים מועצות הפועלים בארץ, זה משם. סובייט, מועצה, כלומר משהו שבוחרים אותו. וב-1905 הקימו סובייטים של נציגי הפועלים והחיילים, כאשר אמרתי החיילים הם עיקרים. והקימו בעצם עד שהצאר והמשטר שלו דיכאו את המהפכה, הקימו שלטון חלופי לתקופה קצרה, אבל הקימו שלטון חלופי של פועלים וחיילים. הניסיון ההיסטורי הזה יצר אצל לנין את התובנה שבעצם יכולים להיות תנאים בארץ מפגרת יחסית בהשוואה למערב אירופה כמו רוסיה הצארית, שבה בעצם בתוקף הנסיבות הפנימיות ובתוקף העובדה שהבורגנות שם חלשה ורקובה למדי ומחוברת לבעלי אחוזות, בתוקף העובדה שהצאר דיקה את האפשרות של הדמוקרטיה ושל התפתחות מפלגות, ושבעצם פעלו רק בעיקר אותן מפלגות שיכלו לפעול במחתרת ולהתארגן כמפלגות מחתרתיות, ושבתנאים האלה בעצם יש אפשרות שברוסיה יהיה שינוי מהפכני לפני שיהיה במערב אירופה. פירוש הדבר שכמי שהקים ואחר כך עמד בראש המפלגה שכונתה בהתחלה המפלגה הסוציאל-דמוקרטית הרוסית,
אחר כך היה בפילוג, ובפילוג הזה לנין עמד בראש אותו חלק שהיה לו רוב במפלגה, ומכאן המילה בולשוויקים, בולשנסטוו ברוסית זה רוב, ובולשוויקים זה סיעת הרוב. מכאן המילה בולשוויקים, ובמקביל לכל מה שאני אומרת, הוא גם מנהל פעילות מפלגתית ומארגן את המפלגה, שבהמשך נקראה המפלגה הקומוניסטית, בסוגריים בולשוויקית. פירוש הדבר, שמה שלנין עושה, וזה הדבר המיוחד בו, הוא עסק בתיאוריה, הוא כתב ספרים, הוא ניתח את המציאות העולמית ואת המציאות ברוסיה, ובאותו זמן הוא עסק כל הזמן בשאלה מה המפלגה צריכה לעשות והאם ניתן להוביל שינוי. ולכן בעצם ממהפכת 1905 ובניתוח של כל המציאות המקומית, הרוסית והעולמית, לנין מדבר על האפשרות של מהפכה. עכשיו, כמובן, אחרי מהפכת 1905 והדיכוי שלה היה נראה שהמצב קשה ביותר, הרגו, אסרו, עצרו, הפעילו את כל אמצעי הדיכוי, ולמשטר הצארי היו הרבה מאוד אמצעי דיכוי. בין יתר האמצעים שהמשטר הצארי ניצל, זה היה גם הסכסוך בין העמים. המשטר הצארי כונה בצוהר לעמים, כל העמים הלא רוסיים היו עמים כבושים, מנוצלים, מדוכאים, ולכן ברוסיה שבה היו 100 עמים ולאומים היה משטר פנימי גרוע ביותר ומדכא ביותר. ולכן בעצם לנין צופה שישנה את האפשרות הזאת. אבל שוב, כמו בכל נושא מהסוג הזה, השאלה היה מהם התנאים. ובעצם המציאות משתנה עם מלחמת העולם הראשונה. מלחמת העולם הראשונה, לא כאן המקום להסביר את כל העומק של המשמעות של המלחמה הזאת, אבל בהקשר שלנו, מלחמת העולם הראשונה מגלה את הריקבון וחושפת את כל הריקבון של המשטר הצארי הרבה יותר גדול. המלחמה עולה הון תועפות. רוב החיילים הם כמובן עיקרים, כי רוב האוכלוסייה הם עיקרים, אז גם רוב החיילים הם עיקרים. ברוסיה עצמה רעב, מצוקה איומה, המלחמה לא רואים את סופה וכו'. ובעצם מה שהגדולה של לנין זה במישור של היותו מנהיג פוליטי. כמנהיג פוליטי, לנין לוקח את התיאוריה וחושב איך מתרגמים אותה לסיסמאות שכל אחד מבין. הרי הוא לא ציפה שכל פועל וכל עיקר יקרא את הספר שלו, האימפריאליזם שלב עליון. הוא לא ציפה שכל עיקר וכל פועל יקרא את הכתבים הפילוסופיים שלו. הוא לא ציפה שתהיה מציאות כזאת. אז מי ידבר עם ההמונים ואיך לדבר עם ההמונים? ובעצם השאלה המרכזית, כשיש משבר לאומי, כמו שהיה המשבר במלחמת העולם הראשונה, השאלה הייתה האם אתה ככוח מהפכני, ככוח שרוצה שינוי, האם אתה יכול לדבר אל ההמונים, ואז הוא בעצם מגבש את הסיסמאות העיקריות שאחר כך היו גם סיסמאות המהפכה. למשל, הסיסמה של האדמה לעיקרים. מה שהעיקרים רצו זה האדמה. הם לא כל כך התעניינו בהרבה מאוד שאלות דמוקרטיות והרבה מאוד נושאים אחרים. מה שהם רצו זה שתהיה להם האדמה ושלא יזרקו אותם מחלקת האדמה שלהם, ושאותם אלה שאין להם בכלל אדמה, שיתנו להם אדמה. שאלה השנייה שעמדה הייתה הפסקת המלחמה. זאת אומרת, מלחמת חפירות איומה ונוראה, והפסקת המלחמה. ואז מתגבש את הסיסמה מלחמה בהרמונות. לא מלחמה נגד העמים האחרים, אלא מלחמה פנימית בעצם נגד העשירים, נגד השולטים וכן הלאה. הסיסמה השלישית, הוא לוקח את הסובייטים, מה
יצירה מופלאה של מהפכת 1905, ומעלה כסיסמה כל השלטון לסובייטים. כלומר, יש אפשרות שהשלטון יהיה לא בידי כל הסוכני המלך ולא בידי כל מיני גורמים שמשרתים את ההון, אלא בידי הסובייטים, כלומר בידי שלטון חלופי חדש לגמרי. לכן מה שהגדולה של לנין הייתה, שהוא היה איש תיאוריה אבל גם איש מעשה. כלומר הוא עסק במהפכה ממש, בשאלות הקונקרטיות של המהפכה. עכשיו, כמי שראה את האפשרות שתהיה מהפכה ברוסיה, הוא גם רצה להגיד כמה דברים, מה צריך לעשות במהפכה, לאן צריך לחתור במהפכה. והוא כותב, היו לו כמה וכמה מאמרים וחיבורים שהוא כתב בשנים, בעיקר 1915-1916. כלומר, בתקופת מלחמת העולם הראשונה, ולפני שפרצה המהפכה, בשנתיים שלוש האלה. הוא בעיקר עוסק בשאלה מה אנחנו רוצים. הוא הרי יודע שרוסיה היא ארץ עם 80% ויותר עיקרים. הוא יודע שהיא ארץ לא מפותחת יחסית למערב אירופה. הוא הרי כל הדברים האלה יודע. ובכל זאת מדבר על מהפכה. לכן, הוא מציג דגם של מהפכה שמתאימה לרוסיה. כלומר, מהפכה שבה בעצם הפועלים ובשיתוף פעולה עם האיכרים שיגיעו לשלטון, הם בעצם יצטרכו לבצע דברים שבארצות אחרות עשו את זה הבורגנים. עשה את זה השלטון הבורגני. למשל, דבר פעוט, כמו למשל אספקת חשמל. הרי לא תתואר כלכלה מודרנית בלי חשמל. בתקופה ההיא, במדינות מערב אירופה, יש חשמל. כמובן מאליו. ברוסיה, ברוב רוסיה, אין חשמל ואין משהו שדומה לחשמל. זאת אומרת, בערים יש, אבל בשטח האדיר של רוסיה אין. לכן, אחד הדברים שהוא מעלה, זה למשל הצורך בייצור חשמל. ואז הוא קובע שהסוציאליזם שהוא רוצה לבנות, המשטר החדש שהוא רוצה לבנות, יהיה מורכב משני דברים. הוא אומר שהסוציאליזם יהיה שלטון הסובייטים, שלטון המועצות, פלוס חשמול, כלומר, אספקת חשמל למדינה. במילים אחרות, מה שרציתי לומר הוא שלנין, בהתחשב במציאות של רוסיה, אומר, יש אפשרות, אבל אנחנו צריכים להתאים את עצמנו למציאות של רוסיה. ליצור את הדרישות, את המטרות, את הצעדים שאנחנו צריכים לעשות, המיידיים, בהתחשב במציאות של רוסיה. עכשיו, צריך לומר שהודות ליכולת הזאת, אפשר לומר, של המנהיגות הפוליטית היוצא דופן שלו, הוא הצליח להחזיק מעמד בראש המהפכה ב-1917, גם כאשר הייתה מלחמת אזרחים קשה מנשוא בתוך רוסיה עצמה, וגם כשהייתה פלישה של 14 מדינות שפלשו לרוסיה אחרי המהפכה באוקטובר 1917. במבחנים כאלה לא עמדו מהפכות קודם לכן. זאת הייתה המהפכה הראשונה שהתקיפו אותה צבאית מבחוץ ומבפנים והחזיקה מעמד. כל המהפכות והניסיונות שהיו קודם לכן, כולם דוקעו והמהפכנים הפסידו. ב-1917 הייתה המהפכה הראשונה שהחזיקה מעמד בתנאים בלתי אפשריים. צריך לזכור שרוסיה, אחרי שמסתיימת המלחמה, אני מתכוונת למלחמת האזרחים והפלישה, שזה, המהפכה היא ב-1917, והמלחמה הזאת מסתיימת ב-1920. ב-1920, הייצור התעשייתי ברוסיה הוא 13% בלבד מהייצור התעשייתי של רוסיה לפני המלחמה. במילים אחרות, כלום.
רוסיה הרוסה לגמרי. היא גם עברה מלחמת עולם, ואחר כך מלחמה פנימית וכו'. בתנאים האלה להחזיק מעמד, ולמשוך אחריך גם את הפועלים וגם את העיקרים, זה היה המבחן הגדול, ולנין עמד במבחן הזה. הדבר השני או הנוסף שחשוב לראות, שלנין הבין שרוסיה היא, שהייתה תחת שלטון הצאר, הייתה רחוקה שנות אור מכל דבר שדומה לדמוקרטיה. אפילו לא דמוקרטיה בורגנית בנוסח המערב, גם זה לא היה שם. לכן עמדה השאלה המרכזית של איך ללמד אנשים להשתתף בחיים הפוליטיים. ולכן הוא ייחס משמעות אדירה לאיגודים המקצועיים ולכל הארגונים החברתיים האחרים. קיצור, החזון של לנין בעצם היה מהפכה שבה המעמד הפועלים יחד עם העיקרים יתפסו את השלטון. הם ילאימו את אמצעי הייצור העיקריים, את הבנקים, את הקרקע. הם ייתנו קרקע לעיקרים. הם יצטרכו לעבוד עם עיקרים של כל אחד יש לו את החלקה הקטנה שלו ולשכנע אותם שכדאי להם לעבוד ביחד. ולכן הוא בעצם הבין שהשינוי החברתי ברוסיה יהיה ארוך טווח. הכוח של לנין היה בזה שהוא הוביל את המהפכה. התבונה שלו הייתה בהבנת המציאות המיוחדת של רוסיה. אבל בזה בעצם הוא הניח את היסודות לאפשרות של מהפכות במדינות אחרות שהיו באופן בסיסי במצב דומה. אם אני מתכוונת למהפכות שקרו והתרחשו בסין ב-1948 ולאחר מכן וייטנאם ולאחר מכן קובה וכולי, כל המדינות, תשימו לב, כולן מדינות לא תעשייתיות מפותחות. ולכן בעצם האמירה הזאת והתפיסה שעמים מדוכאים יכולים לעלות על פסים של שינוי חברתי בתוקף הנסיבות המיוחדות שלהם, היא בעצם עמדה במבחן, וזה לא רק היה המצב של רוסיה. עכשיו, לנין עצמו לא זכה להנהיג הרבה שנים את המהפכה ואת השינוי החברתי. ב-1918 מתנקשת בחייו אישה שהייתה פעילה באסרים. אסרים זה הייתה מפלגה שנקראה סוציאליסטים מהפכניים, בראשי תיבות ברוסית אסר, והיא ירתה בו שלושה כדורים. הפציעה שלו הייתה מאוד קשה. הוא אמנם נשאר בחיים, אבל מאז אותה פציעה הוא בעצם היה די מוגבל. וזה ב-1918. למה? למה ירתה בו? כי הוא לא היה מספיק מהפכן לטעמה. כן. והיו ברוסיה, היו הרבה ארגונים שהם במונחים שלנו היינו מגדירים אותם ארגונים טרוריסטיים, שהם האמינו בשינוי באמצעות טרור. והאסרים היו קבוצה אחת כזאת, אבל היו גם אחרים. וברוסיה הייתה, להיכנס לזה, הייתה מסורת של פעילות טרור בשם המהפכה. אחיו למשל של לנין, אלכסנדר, הוצא להורג בשל ניסיון התנקשות בצער. זאת אומרת, היה זרם כזה די חזק במציאות הרוסית של לשנות את החיים באמצעות האקדח. בקיצור, אבל זאת אומרת, אחרי 1918 הוא ממשיך להנהיג, אבל מצבו הבריאותי לא טוב, והוא מת ב-1924, כשהוא היה בסך הכל בן 54, ובעצם הוא לא הצליח להוביל את המהפכה רחוק הרבה מההתחלה שלו. אבל מה שהוא כן הצליח לעשות זה להניח יסודות לתפיסה שאומרת המהפכה היא כפייה ביחס למנצלים.
אבל המהפכה היא לא כפייה ביחס למנוצלים. השאלה הזאת היא שאלה מאוד מהותית, כי לצערנו, היורש של לנין סטלין, שלא ניכנס לעומק כל ההיסטוריה שלו, לא קיבל את התפיסה הזאת. והוא הלך לתפיסה אחרת, לתפיסה שאומרת שצריך להילחם לא רק בהון ובעשירים ובעלי אחוזות ולתפוס את השלטון מהם ולקחת את הרכוש לטובת העם, אלא בעצם צריך לנהל מלחמה פנימית. ולני התנגד לתפיסה הזאת. וכל זמן שהוא היה המנהיג, הוא הוביל תפיסה שאומרת נלחמים נגד האויב המעמדי, נגד ההון, נגד בעלי אחוזות, מגינים על המהפכה אם תוקפים אותה מבחוץ, אבל בפנים לא נלחמים. אתה לא נלחם בבעלי הברית שלך, אתה לא נלחם לא בפועלים, לא בעיקרים, לא ביצרנים הקטנים בעיר וכן הלאה. ולהפך, הוא חיפש דרכים למשוך את האנשים לתוך המהפכה, ובין היתר הוא למשל יצא ב-1921 עם הרעיון של התוכנית הכלכלית החדשה, שאומרת רוסיה הרוסה וכולי, איך אנחנו מזיזים אותה מהמקום, ואז הוא אומר בואו נלך אל העיקרים ונשכנע אותם שאנחנו נמכור להם והם ימכרו לנו וכן הלאה. כלומר, כל התפיסה של שלטון מהפכני כשלטון דיקטטורי, כשלטון כופה, כשלטון שמשליט בפנים משטר שמונע דמוקרטיה, הוא מנוגד למסורת של לנין. כמובן, אנחנו לא יכולים לנחש מה היה עושה לנין בדיוק בכל שלב של ההתפתחות, ומה היה עושה אם היה זוכה לחיות עוד 10 או 20 שנה, ואיך הוא היה עושה. זה הכל ניחושים. אבל אני אומרת בהסתמך על איך הוא ראה ומה הוא עשה. זאת אומרת, מה היה החזון שלו ומה הוא גם עשה בביצוע. הוא למשל ייחס משמעות מרחיקת לכת לאיגודים המקצועיים. כבית ספר שבו פועלים, לומדים בעצם להגן על עצמם ולעבוד ביחד. הוא ייחס משמעות מרחיקת לכת להסברה מאוד סבלנית לגבי העיקרים. הוא ראה בעיקרים בעלי ברית. בעייתיים כמובן. כי עיקרים יש להם גם אינטרסים משלהם. בתקופת לנין הייתה פריחה תרבותית בלתי רגילה. כל מיני זרמים אומנותיים צצו שלא היו במקומות אחרים. ברוסיה הסובייטית, כפי שהיא נקראה אחרי המהפכה, זאת אומרת הרוסיה שמבוססת על סובייטים, על מועצות, ברוסיה הסובייטית בפעם הראשונה ניסו לארגן תכנון כלכלי שמבוסס על מדינה שלמה, לתכנן במדינה שלמה. היום יש הרבה מאוד מתמטיקה בלימודי כלכלה, איפה שלומדים כלכלה בכל מיני אוניברסיטאות, אבל הרעיון שצריך לתכנן את הכלכלה ולהשתמש בכלים מתמטיים היה רעיון של רוסיה הסובייטית. כי במדינות במערב לא ראו צורך בנושא הזה, כי הם התבססו על בעלות פרטית. המדינה לא הייתה אמורה לתכנן שום דבר, ההון מתכנן. המדינה לא צריכה לתכנן שום דבר. אחר כך הדברים השתנו וכן הלאה, אבל באותה תקופה הם יצרו בפעם הראשונה כלים של תכנון ממלכתי, שלא היו קיימים קודם לכן. במילים אחרות, המורשה של לנין, גם אם היא אחר כך, היו הרבה מאוד בעיות ברוסיה הסובייטית ויותר מאוחר בברית המועצות. נקודה נוספת, לפני שנעבור לשאלות, שאני רוצה להעלות, היא העניין הלאומי. אני הזכרתי שלנין, אחד הדברים החדשים שהוא הביא בעומק לחשיבה המרקסיסטית, לחשיבה המהפכנית, הייתה השאלה של העמים המדוכאים. גם קודם דיברו על עמים מדוכאים. מרקס ואנגלס דיברו על אירלנד ודיברו על הודו וכו'. אבל המקום שבו לנין מתייחס לזה, זה אליהם כאל מהפכנים, כאל משנים, כאל לוחמים לחירות. ולכן לנין הקדיש הרבה מאמץ לשאלה הלאומית.
יש לו בעברית, יש כמה כרכים של מאמרים שלו על השאלה הלאומית שהוציאו בתקופות שונות, שעוסקים בהיבטים שונים של השאלה הלאומית. קודם כל, מה שעניין אותו זה השאלה הלאומית בתוך רוסיה. אתה לא יכול לחשוב על רוסיה הצארית בלי לתת תשובה ל-99 העמים והלאומים שהם לא רוסים. ואל תשכחו שמבחינת שטח, האימפריה הרוסית הייתה הגדולה ביותר. היא מסתרעת ממחצית אירופה ועד כל אסיה. ולכן הוא היה צריך לתת תשובה מה עושים בנושא הזה. וכאן הוא מפתח תפיסה מאוד מדויקת בנושא הזה. הוא אומר ככה, השאלה הלאומית היא תמיד פועל יוצא של דיכוי לאומי. אם אין דיכוי לאומי, אין שאלה לאומית. הדיכוי הלאומי הוא חלק בלתי נפרד משלטון ההון. שלטון ההון, איפה שהוא רק יכול, עושה הפרד ומשול. שלטון ההון, איפה שהוא רק יכול, משתלט על עמים אחרים, כובש אותם, מנצל אותם, גוזל להם את האוצרות שלהם, מאלץ אותם לעבוד בשבילו. כלומר, שלטון ההון מעצם טבעו מוליד את השאלה הלאומית. עכשיו, שחרור לאומי הוא לא זהה לשחרור חברתי. העובדה שעם מצליח להיאבק ולהשיג את העצמאות שלו עוד לא אומרת שום דבר על מה יש בתוכו ומה יקרה בתוכו. זאת אומרת, יכול להיות שהעם ייאבק, ישיג את עצמאותו ויקים, נגיד במושגים שלנו היום, מה שנקרא רפובליקה אסלאמית, ששם בא בכלל מדכים את הדמוקרטיה ואת את חופש הדיבור ועושים שלטון דתי קיצוני. יכול להיות דבר כזה? יכול להיות. אז מה אנחנו צריכים להגיד? האם אנחנו נסתכל לגבי כל עם ונגיד איך הוא נראה לנו? מתאים לעצמאות? לא מתאים. ימצא חן בינינו המשטר שהוא יקים או לא ימצא חן בינינו המשטר שהוא יקים? ולני נכנס פה ברמה מאוד מאוד עקרונית. והוא אומר, והוא כתב על זה שוב ושוב, והוא הוביל את המפלגה שלו למקום הזה, שדיכוי לאומי הוא אסון לעם המדוכא, אבל לא פחות מכך הוא אסון לעם המדכא. הרעיון הזה שעם שכובש עם אחר לא יכול להיות בעצמו חופשי, הוא לא, לני לא היה הראשון שאמר את זה. אבל הוא היה הראשון שהפך את זה לדרך פוליטית. לנין היה המנהיג הראשון שהוביל מהפכה שאמרה חופש לעובדים, חופש לעיקרים, זאת אומרת חירויות לזה, וחירות לכל העמים המדוכאים. לא הייתה מהפכה כזאת לפניו. לא היה אף אחד שאלה כצעד פוליטי מעשי לשחרר את כל העמים. עם ביטול המשטר הצארי, וכאשר לנין וחבריו ואחר כך הסובייטים תופסים את השלטון, הדבר הראשון שהם עושים, הם מפרסמים צו, ברוסית זה נקרא דקרט, צו שמבטל את כל זכויות היתר שהיו לרוסים ואת כל החוקים שקבעו את המעמד הנחות של עמים אחרים. את כולם הוא מבטל. באותה הזדמנות חגיגית הוא ביטל את כל מה שהיה קשור גם ליהודים כמו תחום המושב. הוא ביטל את כל מה שהיה קשור לגבי יהודים למשל כמו המכסות של יהודים בהשכלה גבוהה שהיו ברוסיה הצארית. אבל כמובן היהודים הם עם קטן שם, היו, אנחנו מדברים על האוקראינים, על הביולרוסים, על הגרוזינים, אנחנו מדברים על המון עמים. פירוש הדבר
שהוא היה צריך לתת תשובה לשאלה מה עושים. אז קודם כל, ביטול כל האפשרות להפלות עם אחר. ולכן כל העמים חופשיים. השאלה השנייה הייתה, האם העמים החופשיים ילכו יחד עם העם הרוסי במהפכה, או ילכו למקום אחר. וכתוצאה מהמהפכה היו באמת שתי אפשרויות האלה מומשו. למשל פינלנד. פינלנד הייתה חלק מרוסיה הצארית באותה תקופה. אתם יודעים שבאימפריות של אותה תקופה יום אחד זה כובש ויום אחד ההוא כובש, אבל כשפורצת המהפכה פינלנד היא חלק מרוסיה, והפינים המנהיגים שלהם וכולי לא רוצים להיות חלק מרוסיה הסובייטית, והם פורשים. ופינלנד שאנחנו מכירים היום הוקמה כמדינה שעל בסיס לעומת זה בחלקים אחרים של רוסיה מקימים את הסובייטים המקומיים שלהם, את השלטון המקומי שלהם, והם נשארים כחלק מהמהפכה. עכשיו, הרעיון הזה שלכל עם יש זכות הגדרה עצמית, שכיבוש זה אסון, כי במצב של כיבוש ודיכוי וגזענות קשה מאוד גם להוביל את הפועלים שלך לשינוי חברתי, כי אפשר בקלות לטמטם אותם. ברוסיה הכלים המרכזיים של השלטון הצארי היה הסתה לאומית, קראו לזה הסתה ויליקו רוסית, ויליקו ברוסית זה גדול, היה מושג כזה, העם הרוסי הגדול, כולם קטנים אבל רק העם הרוסי הוא גדול, ובשם העם הרוסי הגדול מותר היה לדכא את כולם. הפרוטוקולים של זקני ציון, שמעתם על החיבור הזה? הפרוטוקולים של זקני ציון זה חיבור שנכתב על ידי השינבט של רוסיה הצארית, שנקרא אז אוכרנה. והפרוטוקולים של זקני ציון זה חיבור של המשטר הצארי, שנועד ליצור בתוך רוסיה עצמה, ללבות את האנטישמיות, וליצור מצב שעומדים להשתלט עליהם, היהודים עומדים להשתלט עליהם. ואז הם כתבו את כל מה שכתבו, מי שלא קרא אף פעם את הפרוטוקולים, יכול, הם נמצאים בספריות, אבל בגדול, כלומר, זה היה המשטר. ולכן התשובה של לנין היא נגד כל הצעדים האלה, ביטול של כל החוקים האלה, ביטול של כל האפליות, והם מתן הזדמנות לכל עם גם לבטא את עצמו. לכן רוסיה הוקמה בהמשך, אחרי המהפכה, כפדרציה. כלומר, הייתה רוסיה, שהיא בעצמה הייתה פדרציה של מדינות, ולאומים ומחוזות וכל מיני דברים, והיו בפנים עוד ישויות, יחידות לאומיות נפרדות, אוקראינה, בילרוסיה, גרוזיה, טאג'יקיסטן, אוזבקיסטן, כל המקומות האלה, רק רגע. וכל כדי לבטא את זה שרוסיה היא מדינה רב-לאומית, הקימו שני בתים עליונים, שני פרלמנטים. היה בית עליון אחד שהוא עבד לפי בחירות כלליות. והיה בית שני שנקרא בית הלאומים, שבו הייצוג לכל לאום היו נציגים במספר שווה. זאת אומרת, יצרו שלטון שבו מצד אחד הייתה אזרחות וכולם מצביעים, אבל מצד שני היה גם מוסד שבעצם בו החלשים והקטנים, העמים החלשים והקטנים, קיבלו ייצוג יותר יחסית כדי ליצור איזושהי מערכת כזאת. עכשיו, הרעיון הזה והתפיסה הזאת בשאלה הלאומית, אני חושבת שזה שירת כל הלוחמים לחופש בכל העולם, גם את העמים בארצות הקולוניאליות שרצו חופש, אבל גם את העמים בארצות האימפריאליסטיות, בארצות הכובשות, בארצות של המעצמות,
שיזדהו ותמכו, נגיד בצרפת שתמכו במאבק באלג'יר. אני חושבת שמה שאנחנו יכולים לקחת מלני, דבר ראשון, אל תהיה כפוף לדוגמות, תמיד תבדוק באיזה מציאות אתה חי, תיקח את העקרונות ותיישם אותם במציאות המשתנה. דבר שני, תזכור תמיד שיש אויב, אבל יש בעלי ברית. ואף פעם אל תערבב בין אויב לבעלי ברית. דבר שלישי, דיכוי הוא דיכוי חברתי ודיכוי לאומי. ובמציאות הקיימת, במקומות מסוימים, לא בכל מקום, למשל במציאות הישראלית, זה א' ב' של שינוי חברתי. והדבר הנוסף, זה שהיכולת של מפלגה נמדדת בסופו של דבר בביצוע. זאת אומרת, מפלגה קומוניסטית, כמו המפלגה של לנין, יכולה להציע את זה ואת זה ואת זה, בסופו של דבר הכל נמדד בביצוע. וכשמגיעים לביצוע, הקשיים הם גבוהים וגדולים ורחבים, אולי אפילו יותר מאשר בשלב שבו אתה רק מתכנן מהפכה. לבנות משטר חדש זה יותר קשה מאשר לעשות מהפכה. לעשות מהפכה קשה מאוד. אבל לבנות משטר חדש קשה עוד יותר, והניסיון המורכב שהיה, שראוי כמובן להרצאה נפרדת, הוכיח את הרעיון הזה. בבקשה, שאלות, הערות. רגע, בתקופה של פינלנד. רגע, רגע, החבר ביקש קודם. בסדר. כן. בבקשה. כמו שאת מתארת את זה, נשמע שלטון שהיינו מגדירים היום מחסים דמוקרטי, זאת אומרת, בחירות כלליות ובתים וזה. עד כמה בפועל הוציא לפועל זכויות אדם או של... או שפעילו לימוד נגד, נגד העם והמתנגדים. כן. טוב, לגבי הזכויות. אני אמרתי, המהפכה ברוסיה הייתה המהפכה הראשונה שהעלתה על סדר היום שאלות שאף אחד לא העלה קודם. דיברתי ארוכות על השאלה הלאומית, אז אני אעזוב את זה, אבל היא העלתה גם נושאים אחרים. ברוסיה בפעם הראשונה העלו את הנושא של זכויות חברתיות. במובן של הזכות לעבודה, הזכות לחינוך, הזכות לדיור, הזכות לפנאי, הזכות לבריאות טובה, מיליון זכויות חברתיות שמעולם בשום מקום לא היו חלק מהחוקה, מההתחייבות של השלטון. במובן הזה, אם אנחנו רואים דמוקרטיה, במובן הרחב שלה, כמו למשל, כפי שמוגדרת במגילת זכויות האדם של האום, אז דמוקרטיה כוללת גם זכויות חברתיות. במובן הזה, רוסיה עם כל העוני שלה בשלבים הראשונים עשתה את זה. ואנחנו, אם אנחנו מכירים היום את מדינת הרווחה, היא באה אחרי. אחרי שהתפיסה הזאת שבכלל מדינה עוסקת בנושאים האלה. עכשיו לגבי העניין של הדמוקרטיה במובן הפורמלי יותר של המילה, כן? לזה אתה, אני מבינה, התכוונת. התכוונתי. כן, מפלגות, זה, נכון? בצורה הכי פשוטה, כן. אם בן אדם היה יכול להגיד, אני לא מסכים עם לנין, ולא היה מוצא את עצמו כעבור 24 שעות במזרח. כן, בתקופת לנין היו הרבה מאוד התארגנויות ופעילויות. בסובייטים בהתחלה היו לא רק הבולשוויקים, היו גם אחרים. מה שקרה הוא שהמפלגות האלה, בין היתר המפלגה הזאת שממנה יצאה המתנקשת בחייו, יצאו נגד המהפכה, ובתנאים של רוסיה וכולי, הם במציאות של מלחמת האזרחים ואחר כך של הפלישה וכל המציאות הזאת, בעצם המפלגות האחרות יצאו נגד המהפכה. עכשיו, השאלה הזאת, מפלגה אחת או יותר ממפלגה אחת, היא שאלה קונקרטית. אין לה איזשהם, זה לא חלק מתיאוריה. יש מציאות לפעמים בתנאים מסוימים שהיה משטר של מפלגה אחת. אני לא רואה בזה איזושהי הכללה או דבר שאי אפשר בלעדיו.
ולכן השאלה של התארגנויות, היו שם התארגנויות והיו הרבה ויכוחים. בתקופת לנין היו גם בתוך המפלגה הרבה ויכוחים וגם מחוץ למפלגה. עכשיו, כאשר המשטר יידרדר למקום שבו אי אפשר לבקר, שם התחילו הבעיות של המשטר. וזה היה גם בתקופת לנין? תקופת לנין הייתה מלחמה, מלחמת אזרחים. במלחמת אזרחים, אתה יודע, זה לחיים ולמוות. זאת אומרת, יוצאים נגד המשטר בנשק. היה צבא לבן שקיבל הרבה תמיכה מבחוץ, והיה צבא אדום שניסה להגן על המהפכה, ונלחמו. זאת אומרת, במלחמה, במלחמות, כמובן. עכשיו, אחרי המלחמה ואחרי תקופת השיקום הקצרה, לנין כבר, ב-24 הוא כבר נפטר. אז התקופה היא מאוד קצרה בנושא הזה. אבל לנין בכלל חשב, לפני המהפכה, שבכלל המהפכה ברוסיה לא תהיה מהפכה חמושה. מהפכה בכוח. הוא העריך שהמשטר שם כל כך חלש, שרק ייגעו בו, הוא ייפול. והאמת היא שתפיסת השלטון, כלומר, המקום שבו פועלים חיילים, מלאכים, מסתערים על ארמון החורף, ששם ישבה הממשלה הזמנית, ונכנסים לחדר של הממשלה הזמנית, ואוסרים את השרים של הממשלה הזמנית, החלק הזה עבר כמעט בלי שפיכות דמים. כי הממשלה הזמנית כבר לא שלטה בצבא, ולא ירו בהם, והם לא ירו בחזרה. ואם התפיסת השלטון הייתה נגמרת שם, אז אפשר היה להגיד שהמהפכה בכלל לא הייתה קשורה באלימות ובשפיכות דמים. אבל מה שקרה הוא שמיד אחרי זה התחילה המהפכה הנגדית, ואז פרצה. זאת אומרת, הרעיון של שימוש בכוח ושימוש בנשק זה לא חובה של מהפכה. זה לא חובה של מהפכה. זה עניין של תנאים ונסיבות. ואני מניחה שבתנאים אחרים ובנסיבות אחרות, יכול להיות שהמעבר יהיה בכלל במאבק מזוין. אפשר לנסות לשנות שינויים חברתיים גם בבחירות. תראה, בזמנו איינדה בצ'ילה הגיע לשלטון בבחירות. לא היה שם שום נשק ושום דבר, הנשק הופעל נגדו. צ'אבס נמצא בשלטון בגלל בחירות, לא בגלל שהוא ארגן איזה כוחות חמושים שתפסו את השלטון. להפך, מנסים אותו להפיל באמצעים חמושים. לכן זה לא הכללה. בתנאים של רוסיה נוצר מצב של מפלגה אחת, אחר כך גם בתנאים של סין. היה מצב כזה, גם שם הייתה מלחמת אזרחים קשה וכולי. הבעיה המרכזית היא שהמלחמה שמארגנים נגד המהפכה. זאת אומרת, המהפכה עצמה לא חייבת בכלל להשתמש בכוח. עכשיו לגבי עניין מה שאתה אומר, חופש הדיבור, הבעיה החריפה והייתה אמיתית והייתה קשה בתקופת סטלין. וזה הזכרתי בכמה מילים, כי זה לא הנושא של ההרצאה הזאת. התפיסה שלו של אויבים בפנים, שהייתה מנוגדת לתפיסה הלנינית, בסופו של דבר גרמה להרבה מאוד בעיות עקרוניות. התפיסה של לנין ראתה את הדמוקרטיה ככלי מרכזי בבניית המשטר. כי אם בניית המשטר הזה צריכה לסחוף את ההמונים, אתה צריך לתת אפשרות להמונים להשתתף. להשתתף זה אומר לדבר, זה אומר לבחור, זה אומר... הוא ראה למשל את הבירוקרטיה כבירוקרטיה, או את הפקידות כפקידות נבחרת, למשל. ממש ניסה להקל בשביל הדבר. הייתה התערבות מבחוץ, אינטרוונציה של המחצמות גם. בפלשו לרוס. כן, אני אמרתי את זה, אני אמרתי את זה. כן, מה אתה שואל? הוא ממש ניסה להקל משטר דמוקרטי. או שזה לעולם לא נדע. לא, זה לא עניין. מה זה הסובייטים? מה היה הרעיון של הסובייטים? הרעיון היה שבאזור מסוים, נגיד בשכונת התקווה, אנחנו פה בשכונת התקווה, אז יהיה הסובייט של שכונת התקווה, תהיה המועצה, סובייט של שכונת התקווה. בסדר? בסובייט של שכונת התקווה ייבחר על ידי תושבי שכונת התקווה. אחר כך
יהיו סובייטים של שכונת התקווה ושל רמת אביב ושל זה, והם יבחרו את הסובייט העירוני, בדרך כזאת או אחרת. ואחר כך אתה מגיע הלאה והלאה עד לסובייט העליון. כלומר, הרעיון המרכזי היה להעצים, לחזק, לתת משמעות אמיתית לשלטון. כלומר, בהבדל מדמוקרטיה בורגנית, שפעם בארבע שנים מרשה לך להצביע, מי ישדוד אותך. אז אתה כל פעם מחליף מפלגה, וכל פעם אתה מתאכזב, כי אתה מגלה שזה אותם שודדים, רק פעם קוראים להם ככה ופעם קוראים להם ככה. ובדמוקרטיה בורגנית, בעצם, כשאחרי שאתה בוחר, העם אין לו כל כך מה להגיד. אין לו כל כך מה להגיד. הרעיון שם היה אחר. הרעיון היה שמאחר שהשלטון הוא של נציגי פועלים בזה, הם כל הזמן אמורים להגיד מה שיש להם לומר. עכשיו, למשל, בין היתר, הוא הקים מוסד שהוא קרא לו הביקורת הפועלית. ברוסית זה נקרא רב קרין, ראשי תיבות. הביקורת הפועלית היה אמור להיות במקביל לסובייטים, מוסד שבו בוחרים נציגי פועלים, בעיקרים, שהם, הסמכות שלהם היא לבקר את השלטון, או את מוסדות השלטון, אתה יודע. כמו כל שלטון, אז יש פקידים, ויש זה, ויש זה, וכל מיני דברים כאלה. הרעיון של הסובייטים היה ליצור דמוקרטיה אחרת. לא לבטל את הדמוקרטיה, לא לחסל את הדמוקרטיה, להפך, להרחיב אותה, לתת לה תוכן אמיתי. עכשיו תזכרו שרוסיה היא ארץ אדירה, גדולת ממדים וכן הלאה, זה לא קיבוץ שעושה אסיפת חברים, זה בקנה מידה אחר לגמרי. זה היה הרעיון. הרעיון היה שהמשטר הסוציאליסטי לא יחזיק מעמד בלי דמוקרטיה. כי אחד הסכנות, היום אנחנו במבט לאחור עוד יותר חכמים, שאורבות שיכולות לערוב למשטר סוציאליסטי, זאת הסכנה שהנבחרים, קו נטוי הפקידים, קו נטוי המנגנונים, יתחזקו את עצמם. ובעצם קצת יברחו מאיזושהי בקרה, והבקרה תעשה יותר ויותר פורמלית. זאת סכנה. עכשיו, לשם כך הוא הציע כל מיני מנגנונים חוסמי. זאת אומרת, מונעי ההידרדרות הזאת. אבל מי שהיה צריך אחריו לפתח את המנגנונים האלה, בדאבוננו, לא עשה את הרעיון הזה. מישהו היה פה בקובה? לא? בקובה למשל, אצלהם, טוב, מדינה קטנה, עובדת קצת אחרת, אבל בקובה למשל, יש מה שנקרא ועדי שכונות. לא בדיוק סובייטים, אבל נקרא שם אחר. עכשיו, ועדי השכונות האלה, בכל שכונה יש ועדי שכונות, ויש להם סמכות מאוד גדולה בניהול המקומי, ויש להם גם אחריות. זאת אומרת, אם הם מגלים שיש איזו בעיה חברתית, אז הם אמורים להתערב, לסייע וכן הלאה. עכשיו, זה אותו רעיון, כמובן, בתנאים של קובה, כל אחד בתנאים שלו, אבל בעצם הסוציאליזם לא יכול להחזיק מעמד אם הוא לא נשען כל הזמן על הציבור שאותו הוא משרת. בקובה יש מנהיג שלא התחלף מזה כמה שנים, זה לא דמוקרטיה. חילופי מנהיגים כשלעצמם לא אומרים שום דבר אם הם מנהלים אותה מדיניות. זאת אומרת, אז מה? אז קוראים לו ברק או קוראים לו אולמרט, אז מה? אז פעם אחת הם אחד נגד השני, אחר כך הם יושבים יחד באותה ממשלה, אז מה זה אומר? זה צריך להיות לעמוד של האחר. כן, זאת תפיסה מאוד בורגנית של הנושא. עכשיו, אפשר כמובן להגביל בחוקה את התקופת כהונה של נשיא, או לא להגביל. זה עניינים, זה לא הצד המהותי. לדעתי זה לא הצד המהותי. העניין הזה של שבארצות הברית פעם הרפובליקאים בשלטון, פעם הדמוקרטים וזה, אבל שום מפלגה אחרת לא מצליחה להיכנס לקונגרס האמריקאי, רק שתי המפלגות הגדולות האלה שכולן שתיהן מפלגות של הון שמומנות על ידי ההון וכן, יש הבדלים ביניהם. מזרים מאוד. כן, יש נגיד הבדלים ביניהם, אבל כל מי שמנסה לא מצליח לעשות. לכן תפיסת הדמוקרטיה לדעתי צריכה לכלול שני דברים. אחד, לכלול גם זכויות חברתיות, לא רק דמוקרטיה פורמלית,
לעיקרון של שוויון וזכות לעבודה וביטול כל צורות האפליה והכיפוח והניצול וכן הלאה, כל הדברים האלה, זה צריך להיות חלק מה... ולא שאתה יכול במדינת ישראל, שיש עניים כפי שיש ו-18 משפחות עשירות וכן הלאה, וזה הכל דמוקרטי דרך אגב. כל ההתעשרות הזאת היא כמובן נעשית באופן דמוקרטי לפי המושגים של של המשטר הזה. א', זה יכלול נושאים חברתיים, ב', שהדמוקרטיה לא תהיה רק פורמלית, אלא באמת תעצים את העובדים. זאת אומרת, תדאג לכך שהעובדים יהיה להם באמת בקרה על השלטון, ושהבירוקרטיה לא תתנתק מהעם. ואלה שאלות... אני לא יכולה להגיד היום שכבר צברנו ניסיון מספיק בנושא הזה. זאת אומרת, היו הרבה בעיות בנושא הזה, בין היתר בגלל נסיבות בינלאומיות, ובגלל ככה ובגלל ככה, ובגלל כל מיני נסיבות אפשר לנתח ולהסביר, ובגלל אישיות של מנהיגים. בסופו של דבר, מנהיג יכול גם להוביל לכאן ולשם, וראינו את זה בהיסטוריה. כן, בבקשה. הייתי רוצה להתייחס למה שאמרת קודם לגבי התפיסה של לנין, שמהפכה יכולה להתקיים גם במדינות שהן לא מפותחות. כן, כן, בבקשה. העניין הוא שבזמן שגם התקיימה מהפכה ברוסיה, התקיימה קצת אחרי מלחמת העולם הראשונה, סוג של מהפכה דווקא במערב אירופה, מהפכה סוציאל-דמוקרטית, שבה אמנם לא הייתה תפיסה של שלטון לאורך זמן על ידי מועצות פועלים, אבל המפלגות הסוציאל-דמוקרטיות קיבלו פתאום כוח וחוקקו חוקים שלא היו לפני זה, כמו זכות בחירה שווה לכל וכמו 8 שעות עבודה. זה נכון שזה לא זהה עם התפיסה של לנין ניסה לקדם, אלא זה הישגים שונים ואידיאולוגיה שונה, אבל פשוט... גם במקרים אחרים שהצגת של מהפכות בקובה או בסין או בווייטנאם, זה כולם היו מדינות שהן לא מפותחות, אבל בשלושתם המהפכה, גם אם בשלב הראשון היה משטר שהיה דמוקרטי יותר וחופשי יותר, אחרי שנים ספורות המשטר נעשה משטר שהוא יותר עודני ושיש בו הרבה מאוד הגבלות, לדוגמה על חופש הביטוי וחופש ההתארגנות הפוליטית. זה קרה גם ברוסיה, גם בסין, את ווייטנאם וקובה אני פחות מכיר, אבל אני פשוט רציתי להתייחס לזה, כי זה מעלה איזושהי שאלה גם לגבי התפיסה של לנין וגם לגבי עד כמה אפשר ליצור משטר דמוקרטי. טוב, לגבי השאלה הראשונה. העלייה של מה שנקרא מדינת הרווחה במפלגות סוציאל דמוקרטיות. מפלגות סוציאל דמוקרטיות היו בשלטון בכמה מקומות, אבל במקביל היו גם מפלגות פשיסטיות. אז אם אתה אומר רק אירופה סוציאל דמוקרטית, זה לא תמונה נכונה של המצב. מי שהוביל את אירופה בתקופה שבין שתי מלחמות העולם ועד למלחמת העולם השנייה היו המפלגות הפשיסטיות. הם היו החזקות והמובילות. עכשיו, אני מעריכה שגם השינויים האלה שאתה מכנה אותם הסוציאל דמוקרטיים, כן? וגם המפלגות הפשיסטיות, או הזרמים הפשיסטיים והמשטרים הפשיסטיים, היו כולם בדרכם תגובה למהפכת אוקטובר ברוסיה. מצד אחד, איגודים מקצועיים, ארגונים, מפלגות, קיבלו השראה מהמהפכה ואמרו גם אנחנו. זאת אומרת, אם שם יש זכות לעבודה, גם אנחנו רוצים זכות לעבודה. אם שם יש זכות לבריאות, גם אנחנו רוצים שירותי בריאות לכל וכן הלאה. ומצד שני, ההון, שראה במהפכה הזאת איום בלתי רגיל, ושלא הצליח להפיל אותה במלחמת האזרחים ובפלישה מבחוץ מיד אחרי המהפכה, התכוון להפיל אותה באמצעות מלחמה גדולה. ובסופו של דבר, בלי להיכנס לעומק הנושא, מלחמת העולם השנייה, היוזמה יוצאת מגרמניה הנאצית, אבל המלחמה מתנהלת על אדמת ברית המועצות. זאת אומרת, קודם כובשים ארצות אחרות, אבל מ-41 עד 44, המלחמה מתנהלת על אדמת ברית המועצות, מבלי שהמעצמות המערביות הדמוקרטיות יתערבו.
הם לא התערבו. מה זה, הם היו כבר בתוך המלחמה? הם לא התערבו, המעצמות האלה לא התערבו. חזית השנייה נפתחה רק ב-44, והיא נפתחה ב-44 כאשר ברית המועצות כבר שחררה את כל השטח שלה מהכיבוש הנאצי, והייתה אמורה להיכנס למדינות אחרות באירופה ולשחרר אותן מהכיבוש הנאצי, ואז הגיעו ארצות הברית ובריטניה והצבא הצרפתי שבגולה וכן הלאה. למה אני אומרת את זה? כי אם גרמניה הנאצית, חס וחלילה, אבל לצורך הזה, הייתה מצליחה לכבוש את ברית המועצות ולחסל שם את המשטר, אף אחד במערב המהוגן הזה לא היה מזיל דמעה. אף אחד מהשלטון, אני מקווה, מהוגי השלטון. לא היו מזילים דמעה. הם הקימו את היטלר ו... הם לא היו מזילים דמעה. אז לכן, אני בתשובה רק שהתיאור שלך היה קצת ורדרד של המציאות. המציאות לא הייתה כל כך ברודה. בעת ההתפתחות הגדולה של מדינת הרווחה היא בסוף מלחמת העולם השנייה ולאחריה. ועל רקע הניצחון על גרמניה הנאצית, עם התחושה שאנחנו הולכים לעולם חדש. אחר כך באה מלחמה הקרה וכל מיני דברים אחרים וכו'. עכשיו מכאן, זה שעובדים יכולים להשיג לעצמם זכויות, אפילו בלי מהפכה, זה א' ב'. כל ההיסטוריה של תנועת הפועלים מבוססת על זה, שעובדים לחמו והשיגו לעצמם זכויות. במערכת מאוד מורכבת של הון ועבודה, שההון משתדל לנצל מה שיותר, והעובדים מנסים להשיג לעצמם מה שיותר. ובדרכים שונות של שביתות, הפגנות והתארגנויות אחרות. עכשיו לגבי המציאות. כל דבר שאנחנו בוחנים מציאות צריך תמיד לראות את הרקע ההיסטורי לכל מציאות וכו'. למשל, אם ניקח את רוסיה, הם בקושי יוצאים מאחרי המהפכה, מהמלחמה ומלחמת האזרחים, אחר כך עוסקים בשיקום. הם רק בסוף שנות ה-20 מצליחים להגיע לרמה של רוסיה לפני המהפכה, שהייתה נבח מדינה מפגרת. זה בעצם, הם מגיעים ל-1930 ברמה של רוסיה לפני המהפכה. לא הרבה מעבר לזה. באותה תקופה, הפשיסטים כבר משתוללים באיטליה, והמפלגה הנאצית כבר פועלת בגרמניה. שהתיאוריה המרכזית שלה זה האנטי-קומוניזם, חיסול הקומוניזם. וב-33 היטלר עולה לשלטון. אני אומרת את זה לא כדי להצדיק שום דבר, אלא להגיד שהיו נסיבות היסטוריות מסוימות. גם בסין היו, בקובה עד היום נאבקת מול מצור אמריקאי ומול הבסיס גואנטנמו שקיים על שטחה וכן הלאה. עכשיו, מכאן מה אני רוצה לומר? שבנסיבות היסטוריות מסוימות זה מה שקרה. האם זה מה שרצוי? לא. האם זה מה שמוכרח להיות? לא. אבל בנסיבות צריך תמיד לבדוק את הנסיבות ההיסטוריות. האם יכול להיות שמשטר יעניק הרבה זכויות חברתיות, אבל יהיו בו ליקויים בתחום הדמוקרטיה הפורמלית? יכול להיות. כמו שיכול להיות להפך, שיהיו הרבה מאוד זכויות פורמליות. למשל בישראל כל אחד יכול לצעוק נגד הממשלה. נו. זה בסדר, כל מי שמתנגד למדיניות הממשלה מנצל את העובדה הזאת וצועק נגד הממשלה. אבל זה עוד לא הופך אותך לבאמת אדם שיכול לבוא לממשלה ולהגיד הבטחת ולא קיימת. אז לכן מה שאני רוצה לומר הוא שיש שתי מערכות, ואנחנו לדעתי צריכים לראות את הסוציאליזם כמאחד את המערכות האלה. את מערכת החירויות החברתיות והזכויות החברתיות עם מערכת הדמוקרטיה הפורמלית. לדעתי זה האידיאלי.
האם זה קרה בכל מקום? לא. האם זה יכול לקרות? עקרונית, כן. תלוי בנסיבות. כי מה שקרה הוא בכל מקום ששינו את המשטר, ניסו להפיל אותו בכוח. ניסו להפיל אותו בכוח. תראו מה קורה עכשיו עם צ'אבס. על מה? מה הפשעים שהוא עשה? אז היום קוראים לו דיקטטור. למה דיקטטור? כי הוא מלאים את הנפט, אז הוא דיקטטור. אם למשל הוא היה מעביר את הנפט לחברות נפט אמריקאיות, אז הוא היה כמובן דמוקרט שוחר שלום. בסופו של דבר, הדיקטטורות השחורות ביותר הן הידידות הטובות ביותר של ארצות הברית. ואף אחד לא מדבר על שום דבר. מדברים על המצב באיראן, שאפשר הרבה מה להגיד עליו, כן? אבל יש פקיסטן, ארץ שחורה משחור מבחינת זכויות אדם. זה ארץ שיש לה נשק גרעיני. אתם שמעתם שמישהו מוטרד מזה של פקיסטן יש נשק גרעיני? או לישראל? לא, אבל אני מדברת על מדינות, מדינות שהן, שלפי כל קריטריון אמריקאי היו אמורות להיות מוגדרות מדינות טרור ומדינות דיקטטוריות וכו'. סעודיה? אבל איך אפשר להגדיר את אותה כסעודיה אם היא רוכשת הנשק הכי גדולה בארצות הברית? לכן, מה שאני רוצה לומר הוא שהתפיסה פה היא שצריך להגן על המהפכה. ואז צריך לבדוק באיזה כלים אתה מגיע, כן? לפעמים אולי צריך להגביל משהו, אבל השאלה, עד איפה, עד כמה, ומה זה הולך. ובסופו של דבר, המבחן הגדול הוא האמון של הציבור. שום משטר לא יחזיק מעמד לאורך זמן אם הוא מאבד את האמון של הציבור. זה יכול לקחת שנה, שנתיים, 20, 30, 50 שנה, זה יכול כל מיני זמנים, אני לא קובעת כמה זמן. ולכן גם במשטר סוציאליסטי, גם אחרי מהפכה, אתה כל הזמן חייב להיות בדיאלוג עם הציבור ולקבל את האמון שלו. בבחירות ולא בבחירות. בבחירות ולא בבחירות. זה לא רק שאלה של בחירות, זה שאלה של ליצור מנגנונים. היה ניסיון חשוב בברית המועצות וגם במקומות אחרים. האם הוא מיצה את עצמו? לא. האם הוא עשה את כל מה שאפשר? כנראה שלא. אבל לדעתי, הנחת היסוד שאומרת שרק בקניין פרטי ובשלטון ההון יש דמוקרטיה. זה המקום שאנחנו כולנו התחנכנו על זה. שהדבר המרכזי בדמוקרטיה זה חופש הקניין. זה החופש בעצם להיות בעל רכוש, ויותר נכון, החופש לנצל אחרים. בדמוקרטיה הבורגנית אתה יכול להתווכח על כל דבר, רק לא על החופש לנצל את הפועלים. זה מחוץ לוויכוח. אתה לא יכול להעמיד את זה לשאלה בכלל. בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, זה חוק דמוקרטי בישראל? חוק. חוק דמוקרטי. מה יש בו ומה אין בו? בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו אין שוויון. עיקרון השוויון לא כלול בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. זאת אומרת, אפשר לכבד אנשים בלי לקבוע את העיקרון של השוויון ביניהם. איך בדיוק? אז אין שוויון. אבל בחוק כבוד האדם וחירותו יש זכות הקניין. כחלק מהכבוד של האדם. ולכן זאת התפיסה. עכשיו, התפיסה ההפוכה לא אומרת שכל מה ש... נאמר בדמוקרטיה בורגנית, אנחנו הכל זורקים לפח, ולא ככה. צריך לקחת את זה ולתת תוכן חדש. זה הקרב הגדול. בחירות כן, אבל איזה בחירות? מוסדות כן, אבל איזה מוסדות? מה מידת הפיקוח? האם אפשר להחזיר או לפטר פקיד ממשלתי שסרח, לא רק בגלל מבקר המדינה, אלא בגלל שהעם חושב, שהוא לא שירת אותו, הוא לא פעל במשטר שאנחנו חיים בו, לא, אבל במשטר הסוציאליסטי, זה מה שצריך להיות. אז לכן, אני חושבת שהמשטר הזה יוצר את התנאים. אם אתה לא מבטל את הניצול, כל הדיבורים על דמוקרטיה תקועים תמיד בעניין הפורמלי. כי באופן בסיסי אתה מקבל משטר לא שוויוני, באופן בסיסי אתה מקבל משטר שיש בו ניצול ודיכוי ואפליה, זה יכול להיות אפליה של נשים, ויכול להיות אפליה של מיעוטים כאלה ואחרים, אבל קודם כל יש בו את הניצול,
שקבוצה קטנה יכולה להתעשר על חשבון העבודה של הרוב. וזה חלק, זה הבסיס של הדמוקרטיה הזאת. ולכן, קודם כל צריך לבטל את הבסיס הזה, ואז לבנות את הדמוקרטיה ולתת תכנים חדשים. שום משטר לא מתחיל מאפס. היה אחרי המהפכה, היו כל מיני קיצונים ברוסיה הסובייטית, שחשבו שעם מהפכה צריך לשנות הכל. ואז הם אמרו שצריך להמציא מתמטיקה חדשה ופיזיקה חדשה וכל מיני דברים כאלה. ולנין וההנהגה אמרו להם, סליחה, סליחה, אנחנו לא זורקים את כל מה שהאנושות השיגה בעבר, בכל התחומים. צריך לקחת את זה וללכת הלאה, לא להמציא מתמטיקה סובייטית וכל מיני דברים כאלה. וזה מתוך כמובן מין גישה קצת ילדותית למהפכה, כן? עכשיו הכל יהיה חדש. עכשיו, מהפכה לא יכולה להיות בלי שלטון. לא יכולה להיות מהפכה שבבוקר יקומו ויגידו כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. כי אז אתה לא יכול להוביל לשום מקום. עכשיו, אם אתה צריך להוביל, אתה צריך לשלוט. השאלה איך אתה שולט. אני חושבת שהמבחן הגדול של הדמוקרטיה הוא מבחן חשוב מאוד. זכויות חברתיות וזכויות אזרחיות וזכויות אדם. אני חושבת שסיימנו, לא? מה אתם אומרים?